הסרט הזה על הנייר היה מול הקטסטרופה. הרכבים האלה עלו לנו כל יום דם. נראה לי שזה אלו תנאים בסיסיים לסרט ישראלי אירופאי. כמעט חודש ימים בילה הצוות של שליחותו של הממונה על משאבי אנוש בצילומים ברומניה, אם אפשר לקרוא לזה בילוי. קרלי! כמו שאתה רואה, אנחנו מאוד מנוסים בפרוצדורה הזאת. עובדת את הניקיון המסקנה שלך, היא לא הראשונה שחוזרת הביתה בארון. אבל מה שכן, אתה הבוס הראשון שחוזר עם הארון, ועל זה כל הכבוד באמת. בשליחותו של הממונה על משאבי אנוש, מרקי וניר משחק את הממונה על משאבי האנוש במאפייה ירושלמית שנשאב בעל כורחו למסע בעקבות גורלה של עובדת זרה של המאפייה שנהרגה בפיגוע בעיר. מה אתה עושה פה? כתבת המשך, אחי. אני איתך עד הסוף. גורי אלפי הוא העיתונאי הצדקן והמרגיז שחשף את הפרשה ומתלווה לממונה. זהו סרט מסע גם פיזי אבל גם מסע נפשי של הממונה, שככל שהוא נכנס למדינה הקפואה, כך הוא יוצא מהכיפאון הרגשי שלו עצמו. אני לא יודע מה הפריע לי יותר ברומניה, מזג האוויר, או יש איזושהי כדרות. יש איזושהי כדרות והרגשה פוסט-סובייטית כזאת. ברומניה, בלי להכפיש חלילה את המדינה כולה, אם כל האנשים האלה היו רק מחייכים, אז היית בסרט קוסטריצה כזה מאוד מאוד שמח. אבל לא, היה מין נעימת כינור עייפה ברקע של הצילומים. לא נעים. יאללה. Let's get the coffee. יהיה נורא. אני שונא קור, אני שונא, שונא שקר לי. וזה היה היום הכי קר ברומניה ב-200 שנה האחרונות. הכל קפה, כולל הכל. כל 20 דקות היה צריך להכניס את המצלמה ואותי לאוטו ולחמם אותנו, להפשיר. המצלמה לא צילמה ואני לא חשבתי. מה, אני הייתי בכותב הצפוני, אבל זה לא קר כמו פה. הרוח פה מטורף. ולא משנה כמה שכבות יש לך, אתה פשוט לא מצליח לשמור על חום הגוף שלך. אלו תנאים בסיסיים לסרט ישראלי אירופאי. יש ימים שאתה פשוט מגיע, אתה לא יכול להזיז את האצבעות, אתה לא יכול לפתוח את העיניים, הקור מכה בך, חתיכות קרח נופלות לך על הפנים. ומסוג הימים האלה שאתה עומד, בתור במאי, אתה עומד על הסט ואתה אומר, אוקיי, מי שישבר יישבר, אני לא נשבר. ויש את בעיניי ההרמוניה הזאת, שהיא חד פעמית, שקורית באמת בין, אתה יודע, בין נוף, אדם ומצלמה. אתה מודע לזה שהשחקנים שלך מקללים אותך? מקללו. אני מחכה שהרפל ירד מעל הכפר הזה ונוכל לצלם, כי אנחנו צריכים לצלם את ההם והיא מגיעה לכפר, אבל אם תסתכל לשם, שם על השביל עולה עכשיו הרכב ששלחנו, אבל אנחנו לא רואים אותו. זה לא רק מזג האוויר הקשה, זה אולי בעיקר המנטליות האחרת ששולטת ברומניה, שעובדת בשיטת ה-יה בסדר, גם אם ברור שמדובר במקרה הטוב, ב-wishful thinking. יום שני ברומניה, שעתיים מחור, עובד קצת יותר לאט פה מה שאנחנו רגילים, אבל יפה נורא. סטופ! הרכבים האלה עלו לנו כל יום דם, היינו צריכים לקום כל יום מוקדם, לוודא שהם עובדים בכפור, חלקם לא עבדו. צריך להגיד להם ולנסוע יותר מהר, זה נורא נעשה. יותר מהר? איך היה לנהוג בנגמש? לא נסעתי בנגמש. היו שני חיילים רומנים שנהגו בנגמש. אני רק נכנס ויוצא. הרומנים נוהגים. נגמש לא עבד איזה שעתיים, היו אנשי צבא שתפעלו אותו, אבל אתה יודע, זה גם עבד על זמן רומניה ועל צבא רומני קצת. נתחיל, סוף סוף. אחרי 10 שעות. הסרט הזה על הנייר היה מול הקטסטרופה. זאת אומרת, אתה נוסע לרומניה, אתה בא עם כל הדעות הקדומות וכל המערכונים שראית על רומניה, ואתה פתאום נתקל באנשים אינטליגנטים וחמים שנורא רוצים לרצות אותך ולעזור לך, וזה היה מבחינתי אירופה. מה שמדהים בהפקה זה התחבורה. עם זה אנחנו מגיעים לרומניה. צנוע, אבל מאוד יעיל. Thank you.
הדבר הכי מדהים ברומניה היה שאתה יכול לחשוב חשיבה גדולה, כמעט כמו במה אמריקאי, שאומר, אני רוצה עכשיו שלושה סוסים פה, ופה שתי עגלות, וכאן מאחוריי ארבעה טרקטורים. הם פשוט עומדים שם, ושם, ושם, ושם. אתה פשוט קורא להם. מישהו פעם אמר לי שכל, נדמה לי, 100 קילומטר שאתה נוסע, אתה חוזר 10 שנים אחורה ברומניה. ויש בזה משהו, אתה כאילו כל הזמן באיזה מין מסע בזמן. הדמדום, חוסר הצדק וחוסר האנושיות המזעזע הזה, הכל מתומצת פה בבונקר הזה. Excuse me, can I have another drop of this צויקה? וואי, תשמע, האוכל הרומני הוא גדל עליך, כמו פטריה. אתה אוכל, אוכל, אתה לא שם לב, ולאט לאט אתה הופך לאוכל הזה. אתה הופך לממליגה, אתה כזה מעין... אוף, צ'ורב הדיבורת הזה נראה כמו מרק גולגולות, אני לא יודע מה זה היה, זה מרק קיבות. לא יודע, זה עשוי מכלום, זה עשוי מקישקה של... איך אני אוהב שאור בעת כן, אבל זה טעים. טחנתי שם חצי מהסיר, אני אכלתי שם, לדעתי. שליחותו של הממונה על משאבי אנוש מבוסס על ספרו של א' ב' יהושע מ-2004 שהוגדר כיצירת מופת וזכה בפרסים ברחבי העולם. שנינו קוראים את הספרים של א' ב' יהושע בדרך כלל בשבוע שהם יוצאים. ובספר זה היה משהו מיוחד, כי היה בו משהו מאוד קולנועי. היה בו גם סיפור אנושי שהיה קשה לנו להתעלם ממנו. שבוע אחרי שקראנו אותו כבר ביקשנו מ-א' ב' יהושע את הזכויות, ואנחנו עובדים עליו מאז. יש, תראה, לבולי יש איזה תכונות כאלה קצת של ילד, זה חלק מקסמו. אני חושב שכשהוא הגיע לסט וראה מצלמות ושחקנים ושאומרים מילים שאיכשהו מקורות לו, עשה לו הרבה כיף. באתי פעם אחת לסט כדי לראות את העבודה, כבר זה סקרן אותי, אבל... כמו שאני לא רוצה שאף אחד יעמוד מאחורי גבי כאשר אני כותב, ככה אני לא חושב שהם אוהבים שמישהו יעמוד מאחורי גבם, יגיד להם זה כן וזה לא. החלטנו שאנחנו נראה לבולי ולאשתו אצלנו בבית. חיימון ואני שמנו וישבנו כל הצפייה וקיווינו זה וראינו שהם לא מדברים. הוא כל כך התרגש. שזה היה ממש, לא ידעתי מה לעשות בהתרגשות שלו. אמרתי לו, מה אכפת לך ממני? וישבנו מרותקים, אשתי ואני. בסוף ההקרנה, הם היו בהלם. באמת היו דמעות בעיניים בסוף. באמת היית רוצה להיכנס, היית מביא פרחים. מרק איווניר שמשחק כאן בתפקיד הראשי הוא אחד השחקנים הישראלים שבאמת עובדים בהוליווד והשתתף בלא מעט סרטים וסדרות כמו CSI ומה בדיוק קרה. פנטסטי. איווניר חי בלוס אנג'לס כבר שנים ארוכות עם אשתו ובנותיו. ההופעה שלו בממונה היא די נדירה מבחינת התעשייה הישראלית. אתה בקושי משחק בהפקות ישראליות. עניין של זמן. קח אותו לאט את הזמן. יש דברים שהם קטנים מדי בשביל להביא אותי, אז אף אחד לא יפנה אליי. וכשיש פרויקטים גדולים, אז זה כבר מתחיל עניין של מתי. אבל אני מאוד רוצה לעשות, אז אני משתדל באמת בשנים האחרונות, פוטוטפו יוצא לי, שאני כמעט כל שנה, שנתיים, עושה משהו. מרק הוא בעיניי שחקן מדהים, הוא כאילו הישראלי האופטימלי, אבל יחד עם זאת, בגלל שבאמת ברמה האישית הוא לא נולד בארץ, הוא הגיע לארץ בגיל מאוחר, הוא גם הביא איזשהו סוג של זרות, שאיכשהו משתלבת לתוך הישראליות המוחלטת הזאת. זאת אומרת, היה בו משהו גם רענן, כי לא ראינו אותו הרבה על מסך הקולנוע בארץ, בטח לא בתפקיד ראשי. ומבחינה הזאת, הוא כאילו היה הבחירה האופטימלית. תשמע, הכתבה שלי יורדת לדפוס, גם אם זה לא מצליחן בעיניך. זאת העבודה שלך, לא? או שזה רק חלטורה זמנית עד שתסיים מענייני הגירושים? תקשיב. תפקיד העיתונאי הנחש בממונה הוא התפקיד הגדול הראשון של גורי אלפי. הוא אמנם כותב טור קבוע בישראל היום, אבל קשה להגדיר אותו כעיתונאי חוקר. אני חושב שמה שמאפיין את הכתבים של היום זה לאו דווקא הצדקנות או הרצון לחפש צדק. זה לא כולם כרמל המנשה, היום כולם סביב הצהוב. וסביב הדרט. ואני חושב שעם כל הצדקנות של הנחש, הוא חיפש את הצהוב, הוא חיפש את הכותרת. הוא כן מנסה להראות למי יש זין יותר גדול, אם אפשר להגיד כאלה דברים. לא ציני, אני פשוט את הרגע שלי, אני מבטא אחרת. אתה רואה?
כל אחד והאקספרסיה שלו. מה היית שואל את עצמך כעיתונאי? למה אני עושה סרטים דרמטיים ולא ממהר לעשות קומדיות, קומדיות, קומדיות? למה? אני מנסה להתנהל בצורה כזאת שאני עושה מה שאני רוצה, ולא בצורה הילדותית שזה נשמע, אני עושה מה שאני רוצה ואני אעשה מה שאני רוצה, לא אכפת לי מאף אחד. אלא באמת לנתק את הרצון של אחרים מהרצון שלך. בואו, יש לך פה ממש קבוצה של מעריצים. כן. זה מאוד מהתקופה של אסי וגורי. החבר'ה. גורי הוא עולם אחר. אצל גורי היה משהו שהיה צריך להביא אותו לתוך העולם הזה של אוקיי, עכשיו זו דמות מורכבת, עם עבר, עם עתיד, עם הווה, והיה צריך להחזיק אותו שם. אני חושב שבעיקר הייתי צריך להוריד את הלחץ של איזו ציפייה למשהו מצחיק. ערן, בטח לא זוכר את זה, אבל לפני הרבה מאוד שנים אני עשיתי אצלו אודישן. במקרה ההוא הייתי כל כך נורא שהוא העדיף לא לנסות יותר. כן, יכול להיות. שאלתי המון שחקנים באודישן. לא דיברנו על זה, ואז כשהגעתי לאודישן לנחש, אז הוא היה נורא מבסוט. העיקרון שיש לי מהאודישן שעשיתי לו לסרט הזה, זה שהוא מיד מכה לך בפנים, שאתה כמעט מיד אומר, אוקיי, זה זה. וכשהוא מתלהב ממשהו, אז הוא מאוד מאוד מתלהב. הוא לא יכול להסתיר את זה. הוא אומר כזה, זה מצוין. אני בסדר. הקשר הזה עבד מאוד מאוד טוב, כי אני צמא ליחס, והוא יודע לתת לי יחס. וגם יש בו משהו של מפיק, אז אתה יודע שהוא גם מסדר את זה ככה, שיהיה לך מספיק זמן כדי לעשות את הקלוזאפ שלך. לא שהיו לי קלוזאפים בסרט. מה? אשתך החליפה את המנעולים בבית? משהו כזה. ולא חשבת להביא אותם אליך? לא איתך. משפחה, נשוי. אנחנו מדברים עליי עכשיו? גר עם אמא שלך, על פניו קשה להבין את החיבור בין איווניר לאלפי, שממש כמו הממונה, והנחש מגיעים מרקעים שונים לגמרי. אלפי בן 35 הוא יליד הארץ שמגיע מסטנדאפ וצמח לתוך השואו ביזנס. איווניר בן 45 עלה לארץ מאוקראינה בתור ילד ועושה רושם של מעין אאוטסיידר תמידי. אולי החיבור ביניהם נבע מהעובדה ששניהם אבות לבנות בלבד. בכל מקרה, גורי מנסה ללמוד ממארק עד כמה שאפשר. אנחנו לא מגיעים ממקומות שונים. העובדה שהוא רוסי שגר בארצות הברית ועושה שם סרטים, ואני ארס מרמת גן שעושה את הקומדיה שלי בארץ. אז השתדלתי להמציא דברים על עצמי כדי להישאר, אתה יודע, אמרתי כל מיני דברים על עצמי שלא קרו מעולם, אבל רק כדי שיהיה לו מעניין. לא יודע, זה נורא טבעי, נהיה נורא טבעי ביחד. ברומניה זה קצת מילואים, אין לך עם מי להסתובב, אז יצא לנו, כבר בערב הראשון הלכנו לראות סטנדאפ ברומנית. היה גם איזה מין לזרוק אותם לתוך המים בסרט הזה. לא לתת לנו להתבשל יותר מדי זמן ביחד, אלא באמת לתת לזה לקרות. כי באמת יצאנו למסע פיזית. יצאנו, נסענו לרומניה למינוס 20 מעלות, ישבנו בתוך ון וחרשנו את המדינה הזאת. אז מבחינה הזאת עברנו בתהליך של הסרט בעצם את מה שהגיבורים עוברים בסיפור. גיבור נוסף בסרט הוא הנער הצרפתי נועה סילבר, שגונב את ההצגה בתפקיד הפריצה שלו בתור הנער. שלום. ראיתי מאות ילדים, לא הצלחתי למצוא ילד ברומניה. ואז המלהקת אמרה, למה אתה לא נותן לי סיכוי למצוא ילד? והילד הזה, נועה, פשוט קפץ מהמסך, פשוט נדלקתי עליו. הוא למד רומנית, באופן פונטי, והרומנים לא האמינו שהוא לא ילד רומני. סטוס הטאץ'. לא תשמעת. תום הייתה תפרה עד אין כזה. תופעה. זה כאילו קורה לך מדי פעם, שאתה מוצא מין תגליות כאלה, שזה כיף אדיר. מאמא! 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 זה עוד רק מאמא! זה עובד זה כבר! לא! לא! לא תשקיר! לא תשקיר! לא! Here we cut.
נועה סילבר, שהוא הילד הכי מדהים שראיתי, הוא פשוט מבריק, מאחל לו קריירה מוצלחת, כמו של דקפריו, כי הוא לגמרי קורץ מהחומרים האלה. He feels pain inside, but he tries to hide it with toughness in the outside. And we will see the toughness tomorrow with the Weasel. דיקפריו, לא דיקפריו, הילד נכנס חזק לתפקיד, תרתי משמע. הוא נורא דאג, ואני אמרתי לו, אל תדאג, אל תדאג. במקסימום, אתה תיתן לי מכה, מה כבר יכול לקרות? אתה יודע, זה היה מתוזמן ככה שיהיה דחיפה, דחיפה, דחיפה. ואז נועה פשוט פיצץ לי את הפנים. יהיה לי פה כחול מחר. עכשיו זה צהב, יהיה כחלחל. הוא אמר לי, בבוקר הוא אמר לי, יש לי תחושה שהוא ייתן לי רוב. יש לי תחושה שהוא יפגע. הוא היה מאוד שקי כל הזמן. נראה טוב, אבל. זה העיקר. בשביל מה אנחנו עושים את זה? אוקיי. Everyone told me to come closer to his face, so I guess I did. I touched his skin really hard. It's the first time I punched someone, you know? How does it feel? It feels... it didn't hurt at all. And I felt so bad for you, and I saw you, I'm going, oh, and I thought you were really hurt. Well, it did move my jaw. It was the best thing in the time of the film. הבמאי ערן ריקליס מזוהה בשנים האחרונות בעיקר עם קולנוע פוליטי אחרי הקלה הסורית ועץ לימון. הפעם, כמו שבטח אפשר לשים לב, זה ממש לא המקרה. תראה, באו לאנשים ואמרו, איזה כיף שאין פלסטינאים בסרט, ואני אומר, האומנם? שמו אותי באיזה נישה כזאת פוליטית, אבל אני נורא לא מאמין בדברים האלה. אני חושב שאנחנו חיים במקום פוליטי, העולם כולו פוליטי, כל מה שאתה עושה הוא איכשהו פוליטי. אני חושב שבמאי קולנוע, בייחוד במאי קולנוע ישראלי, חייב להיות באיזשהו סוג של שליחות, גם בגלל הקושי של ליצור סרטים בארץ, אבל בעיקר בגלל שאני אישית מאמין שחייבים לעשות קולנוע ישראלי שרלוונטי למה שקורה אצלנו במדינה. מרחק של יותר מ-1,000 קילומטר מרומניה, ובוודאי מרחק של לפחות 5 כוכבים מהתנאים שם, שליחותו של הממונה על משאבנו, שיצא להקרנת בחורה בשוויץ, בפסטיבל הקולנוע בלוקארנו. סטי דרגה, סטי. איתי. כמו שליחותו של הממונה, גם שליחותו של גורי לוקחת אותו למחוזות שלא היו מוכרים לו עד היום, אם כי בדומה לארון ההוא מרומניה, גם הפעם הוא נגרר עם קצת משקל עודף. תשמע, זה היה סרט השני שעשיתי בחיי. תפקיד כזה, כשאני קורא לזה הראשון שאני עושה, לא מכיר את כל החוויה הזו של קולנוע. אני חושב שסרט נורא אוניברסלי, אז לראות את זה עם אנשים בכל העולם, שזאת האווירה הנכונה לסרט. אני יוצא עם תחושת שליחות, אבל לא של הממונה, אני יודע את מקומי. קיץ אותי המשקיף. לקח לי את הפרנק, לא נדע לראות. אמא שלך. לא נפלתי. נחמד, אבל לא מה שתיארת. אבל היו יכולים לעשות במקום האגם הזה פה, קזינו יפה. גדול, עם מלא צ'יפים. שמו אגם. הם לא חושבים קדימה, השוויצה, זה הבעיה שלהם. בגלל זה הם לא התקדמו בעולם. בבקשה, ייכנסו. רגע לפני היציאה להקרנה, גורי כבר מתרגש על באמת. יש איזשהו סוג של פרפרים בבטן לקראת דבר כזה? האמת שכן. כאילו, דמיין את זה, 8,000 איש. רואים סרט. אתה מעצבן אותם. חושבים שאתה משחק גרוע. ואז, בסוף הסרט, עולים לקבל פרחים, ורק לא נותנים אומן. No! You don't deserve this. You are not an actor. You are not an actor. אם אי פעם היה מקום שמתאים לתיאור העיירה הציורית, זו העיר לוקרנו על 15,000 תושביה שפעם בשנה לובשת חג לרגל פסטיבל הקולנוע. הסרטים מוקרנים כאן, בפיאצה גרנדה, הקולנוע החיצוני הגדול בעולם עם כמעט 8,000 מקומות ישיבה.
במהלך ימי האירוע, כל העיר ממותגת בצהוב שחור, צבעי הקבוצה האהודה על גורי אלפי, כאילו שידעו שם מראש שזה פסטיבל הסרטים הראשון שלו. הנה, ביתר, איזה כבוד של יציע. מערבי, מערבי להתעורר. כבוד. הבעיה, הפסטיבל הזה, זה שהוא לא, אתה יודע, פפיון שחור, בלק, סוט, שטיח אדום, זה קצת יותר קשואל. כן, בסוף היה רד קרפט, אה? תשמע, זה מעמד יוצא דופן, וראשוני בשבילי. כיף גדול, וכל המוזיקה הזאת לא עוזרת לי. נסעתי לסרט. נראה מדליק, נראה טוב. שמיים בהירים. זה די מדהים, די מדהים. כל כך הרבה אנשים, אני לא חושב שהיה... לא הייתי בהקרנה כזאת אף פעם. ניר אמנם לא היה בהקרנה כזו, אבל הוא מספיק מנוסה בכדי להגיע עם סיפור מרגש שקשור בעבודה על הסרט, ואמור לקנות את ליבם של הצופים. There's one personal story that connects me into this movie. Just before I went to Rome to meet with Iran and decide what I'm going to make the movie, I had to make a decision. סיפור מרגש שאולי, רק אולי, במקרה הכינו הוא מראש. My parents, my mother died a few months before that. And I said, are you around? Can you give me any signs? Next morning when I went to get my passports, I opened the drawer. I opened the box that watches there. This was only one of a string of lucky coincidences that went through the movie, and this was a sign that I need to do it, I guess. I just want to say that I wrote the story that Mark told about the watch. Volevo la storia che Mark appena raccontato dell'orologio. It will be my next movie, next Locarno Festival. נכון, גורי רגיל לעמוד על במות, אבל בטח לא מול קהל בסדר הגודל הזה, ובכל זאת הוא מצליח לכבוש גם את השוויצרים. Now I know my role as a reporter in this film that you are about to see is a weasel. And I know there is a lot of reporters in the crowd tonight which I want them to like the film. So I would just say reporters are great. And they have a significant role in our life. הסרט מתחיל, הקהל מגיב במקומות הנכונים, אלא שרגע לפני כותרות הסיום, מבלי הכנה מוקדמת ולמרות האופטימיות של ערן ריקליס לגבי מזג האוויר, ארובות השמיים נפתחות. לקהל, אגב, זה לא יפריע לבחור בממונה כחביב הקהל בפסטיבל. הרגע הזה לא יאומן. 3 דקות לפני סוף הסרט, עומד הממונה במסך ומחפש הערה, ומתחיל לרדת שלג בסרט. באותו רגע ממש, גשם מטורף, אחרי יום חם בטירוף, נכון? לא יודע כמה מיסטיקה יש בסרט הזה, פשוט לא יומן. לא, אנשים גם נהנו והגיבו ו... איזה כיף זה הקהל האירופאי הזה, ונביא אותו אלינו. תפקיד קולנועי גדול, ראשון, איך אתה מסכם? אני מתייחס לחוויה ולדרך, ואני חושב שזה היה שווה את זה. נשמע קצת כמו כוסי דוגמנית שמחפשת כאילו זה... אתגרים חדשים, רוצה דברים שיעניינו אותי בסך הכל. ובעיקר פגשתי את מרק, שזה היה מאוד מאוד כיף. איזה מגניב. מה פספסתי אבל? הכל! מה היה? הצלחת לצלם שום דבר שיש בו איזה סוג של עניין.